me down. Don't bring me down. שלום כולם והגעתם לגלים מודים פרק 2. והיום אני הולך להגיד לכם על המוד Too Many Items ועל המוד מינימאפ ועל Days מוד. על Race מינימאפ ו-Too Many Items. אז ככה בואו נתחיל. אבל על המוד Days זה מה שאני הולך לעשות בפרק הבא. בואו נעבור לגיים מוד 1. יופי. אז ככה בואו נתחיל. כפי שאתם מכירים את Too Many Items, זה כבר אני עושה לכם את כל הדברים שיהיה במקום אחד. יש לכם ספאונרים של כל מיני דברים. בואו נגיד נגיד עכשיו ניקח ספאונר של זה. בואו נשים את זה. בעצם ספאונרים של TNT. הנה, תסתכלו. זה לא יהיה לכם. מה שיהיה לכם זה אם יש לכם מודים, אז ואם יש לכם כל מיני בוא נגיד חיות כאלה, אז יצא לכם את הספאונרים. בוא נראה. יש פה כי זה כאילו כל הדברים שלכם. ושמים לב, יש כאן מספרים. בואו נראה. אז כאן כתוב כאן, בואו נגיד רגע. הנה, לא. בואו נגיד עכשיו, יש כאן את המספר הזה, 110. זה הקוד שלו. בואו נעשה עכשיו גיב, מרטין, לואיס, 101. לא משנה קיצר. זה הקוד של זה. וכאן, אם אתם לוחצים כאן, זה כל מיני דברים שקישבתם או ששמרתם שם. ואם אתם רוצים כאן, זה לחשב דברים. בואו נגיד עכשיו אני רוצה לעשות לחשב Diamond Sort. אז יש לכם כל מיני דברים, בלה בלה בלה. אם אתם רוצים אותו, תחצו Make. אם אתם רוצים לשבור אותו, תחצו Favorite, משהו כזה. וזה שומר לכם פה. ואם אתם רוצים פה, זה לעשות שיקויים. כל מיני שיקויים וזה. וכאן זה לעשות זיקוקים. עכשיו, עברנו על כל הצ'סטים, על הצ'סט מוד. עכשיו בואו נעבור למוד. כאן, הדבר הזה זה delete מוד. בוא נגיד עכשיו יש לי המון זבל פה. אני רוצה למחוק את כל הדברים האלה. אז פשוט לוחץ על זה, ולוחץ על כל מה שאני לא צריך. ככה. Survival מוד, זה מעביר לכם מצבים של כל מיני דברים. rain snow is off. אם אתם רוצים שירד שלג או סלש גשם. בוא נגיד, אני לוחץ על זה, יורד גשם. עכשיו אני לא רוצה לעשות גשם כי זה מציק. בואו נלחץ off. יופי. ואז ככה. עוד משהו, שזה מצבי יום. בוא נגיד שאני רוצה לעשות על מצב שקיעה. מצב סליחה. מצב שמש. מצב שקיעה. מצב לילה. אני רוצה מצב הזה. ואת הדיפיקולטי, איך אתם רוצים שיהיה המצב שלכם. אני אעשה על נורמל, עדיף. פיל, הילש and food. זאת אומרת שבוא נגיד שנייה, נפצעתי ואני לוחץ כאן ונרפאתי. אתם לא תראו את החיים שלי כאן בגלל שאני מאבד ב-Days מוד. ב-Days מוד זה משהו, משחק של זומבים, משנה. וזה המוד. זה המוד של Too Many Items. כמה זמן מצלם? 4 דקות. נפלא. אז ככה. בואו נעבור עכשיו ל-Race מינימאפ. בואו נראה, אם אתם רוצים M, יצא האופטיון של המינימאפ. בואו נראה. רייס מינימאפ, אם אתם רוצים שיהיה מינימאפ, אז אתם רוצו בלט, משהו כזה. אם אתם לא רוצים, תחזו דיסבלט, משהו כזה. ורנדר טיפ, איך אתם רוצים שיראה המפה שלכם. אני אעשה על סורפייס, לדעת שזה יותר טוב ויותר נוח. מינימאפ אופטיונס.
העניינים הקשים שלו, וכל מיני דברים, אז בלה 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 בלה. ובואו נעביר ל-Waypoints. Waypoints זאת אומרת, אם אתם רוצים לעשות סימן. ובואו נראה כאן, Waypoint, תרשמו איך אתם רוצים שיקראו לו. אני אקרא לו, בואו נגיד, כאן אני מנסה מה זה, קולור. איך אתם רוצים שיהיה הצבע? אני רוצה שזה יהיה על אפור כזה. אז בואו נלחץ אוקיי, אתם רוצים אוקיי. אחר כך אתם רוצים back ו-exit ממנו, ויש לכם כאן סימן של הבלה בלה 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 בלה. אם אתם רוצים להוריד אותו, אתם פשוט לוחצים M, Waypoints, רוצים off. ובואו נראה, אז ככה. ואם אתם רוצים להגדיל יעני את המפה שנייה, אתם רוצים X, וזה מראה לכם יעני את כל האזור שאתם חיים בו. בואו נגיד שמה יש כבר E, או איזשהו משהו אחר. בואו נבדוק. הנה כאן. הלו, זה מין חור כזה. תחת לאדמה, ממש מוזר. בואו נעלה למעלה. והמוד הוא ל-1.4.7, לא למוד אחר. זה כאילו המוד. תודה רגע שנייה. אם אתם רוצים Z, זה מקרב לכם את המפה יעני. אז תודה שצפיתם, לייק וסאב, ירשמו לערוץ ולהתראות בינתיים. להתראות.